שלום לכולם, היום נלמד התניא יומי ליום כ"ה טבת שנה פשוטה, פרק ט"ז בספר התניא. בשיעור הקודם, אדמו"ר הזקן לימד אותנו שהבינוני, כאשר הוא צריך לשלוט על משאבה דיבור מעשה שלו, שיהיו של תרי"ג מצוות התורה ולא לחס ושלום של היצע הרע, הוא צריך להתגבר והוא צריך להילחם כנגד היצע הרע וכנגד המשיכות והתאוות והטבע של הנפש הבהמית. אדמור זה כן, בשיעור הנוכחי מוסיף לנו עוד שני כללים חשובים בעבודת השם לבינונים, כללים גדולים, כללים גדולים. אומר אדמור זה כן, זה כלל גדול בעבודת השם לבינונים, העיקר הוא למשול ולשלוט על הטבע שבכלל השמאלי, על ידי אור השם המאיר לנפש אלוקית שבמוחו לשלוט על הלב. אומר אדמור זה כן, שעצם השליטה על הטבע שבכלל השמאלי, זה נקראת אצל הבינוני הכלל גדול בעבודת השם. וזה על ידי זה שהוא אור השם המאיר לנפש אלוקית, שבמוחו לשלוט על הלב. כיצד הוא מגיע למציאות הזאת של אור השם מאיר בנפש אלוקית? וכאשר מתבונן במוחו בגדולת הסוד ברוך הוא להוליד מבינתו רוח דעת ויראת השם במוחו, ליצום מרע דאורייתא דרבנן, זאת אומרת, כאשר מתבונן במוחו בגדולת הסוד ברוך הוא, עד כדי כך שההתבוננות הזאת מולידה אצלו, עירת השם ממוחו, וסומרה מדאורייתא, ורצון להיות סומרה דאורייתא ודרבנן, ואפילו איסור קש דברי מחס ושלום. היא מעוררת אצלו אהבת השם בליבו, בחלל הימני, בחשיקה וחצפה, וחפצה לדווקא, וכי הוא מצוא דאורייתא ודרבנן, תלמוד תורה שכנגד כולם. בעצם זו אותה התבוננות, שהזכרנו בפרק ב' של התניא, שהבינוני מעורר, על ידי ההתבוננות שבו, שלו, הוא מעורר, על ידי התבוננות בתפילה, הוא מעורר את האהבה והאירה, ועל ידי זה בעצם אור השם המאיר לנפש האלוקית שלו, גורם לרצון שבמוח לשלוט על הלב. אומר אדמור הזקן, שהעבודה הזאת, העבודה הפנימית הזאת, שגורמת בעצם למשולת ולשלוט על הטבע שבחלל השמאלי, זה בעצם כלל גדל בעבודת השם. וככל שהוא יתמיד בה, בשליטה הזאת ובעיבוד הזה, בעבודה הפנימית הזאת של התבוננות שיוצרת מידות, שככל שיתמיד בזה, אז בעצם הוא ימשיך, ימשול יותר וישלוט יותר על הטבע שבחלל השמאלי, גם אם ברגע זה הוא לא ניצח את זה לצורך עבודת השם, עצם השליטה היא כלל גדול בעבודת השם לבינונים. ממשיך אדמור זה כן ומוסיף לנו עוד כלל גדול בעבודת השם לבינונים. אומר, ויתר על כן, יותר מכך, צריך לדעת כלל גדול בעבודה לבינוניים, שגם אם אין יד שכלו ורוח בינתו משגת להוליד עבודת השם בהתגלות ליבו, שליבו בוער כרשפי אש, וחפץ וחפצה וחשקה ותשוקה מוגשת בלב דווקא בו, רק אהבה מסותרת במוחו ותעלומות ליבו. דהיינו שהלב מבין ברוח חוכמה ובינה שבמוחו גדולת הסוד ברוך הוא דקו להקמא כלא חשים ממש, אשר על כן יעתה לו יתברך שתכלה אליו נפש כל חי להידבק ויקלל באורו. זאת אומרת, אומר אדמור זה כן, אחרי שהסברנו את המעלה של התבוננות, ועל ידי התבוננות הוא גורם שמתגלה אצלו אהבת השם, כרשפי אש, אהבה ואירה, וזה גורם לאור השם שבנפש אלוקית לשלוט על הלב, והאהבה גם, והאירה גם באות בהתגלות הלב, אומר אדמור זה כן שצריך לדעת כלל גדול, שלא תמיד השכל או רוח הבינה יכולה לגרום להוליד אהבת השם בהתגלות ליבו, שיהיה ליבו בוער כרשפי אש. אלא רק מה, הוא גורם שיש לו אהבה מסותרת במוחו ותעלומות ליבו, ככה זה נקרא. מה זאת אומרת אהבה מסותרת במוחו ותעלומות ליבו? זאת אומרת שבמוח הוא מגיע למסקנה שכך צריך לעשות, תעלומות ליבו שהוא מרגיש בלב שככה צריך להתנהג. מה זאת אומרת, מה זה מרגיש בלב? דיינו שהלב מבין, הוא מרגיש בלב שיש צורך לעשות את זה. זאת אומרת, שהלב מבין ברוח חוכמה ובינה שבמוחו, גדולת הסוד ברוך הוא דקולה כמקור לחשים, אמר, אשר מה הוא מרגיש שצריך להיות, אשר על כן יעתה לו יתברך, מתאים לו להיות, וככה צריך לעבוד את השם, באופן שתכלה אליו נפש כל חי להידבק ולקלל באורו. אז יש מציאות, אומר, שלמרות שהוא עשה את ההתבוננות הזאת, למרות שהסכים בגדולת השם, אז למרות שעשה את ההתבוננות, למרות שעשה את ההפנמה והתקשרות, עם כל זה הוא לא מצליח לעורר את המידות באופן שיהיה, באופן של התגדות של אהבת השם ברשפי אש. אלא יש לו מעין הרגשה בלב שככה צריך להיות. אדמור זקן מוסיף בהגעה, באותיות הקטנות שבצד שמאל, את הסיבה הרוחנית למה יש מציאות שכזאת, שלמרות ההתבוננות, ההתבוננות לא מולידה את המידות. אומר אדמור זקן, הסיבה לזה מפני היות המוחין שלו ונרן שלו מבחינת עיבור ואלם תוך התבונה, ולא מבחינת לידה והתגלות כידוע על ידי חן. הרי המשלנו בפרק ג' את החוכמה ובינה לאבא ואמא,
שהם מולידים, מולידות את המידות. אז אומר, בשלב של, של היווצרות המידות, יש מה שנקרא שלב שקוראים לבשון הקבלה עיבור, והתגלות המידות באות לידי, זה נקרא לידה. אז אומר, אחת הסיבה שכנראה מצד הנשמה שלו, המידות לא באות לידי התגלות, זאת אומרת, כאילו לא נלדות, הוא מסביר את מה זה כן, דעיות המוחים שלו והנערן שלו, הנשמה שלו, היא שייכת לבחינת עיבור ואלם תוך התבונה. זאת אומרת, היא שייכת לעניין של עיבור. עיבור הכוונה שהמידות שלו, האהבה והעירה שלו, מצד הנשמה שלו, זה לא אהבה והעירה שבאות בהתגלות הלב, אלא הן נשארות כאילו בפנים, בתוכו, ללא התגלות, כמו עיבור, שהתינוק עדיין בטן נעם ולא... ולא בחינת לידה והתגלות כידוע לידי חן. ממשיך אדמור זה כן, הוא אומר, שהלב מבין שלא רק שכל נפש חי צריכה להידבק ויקלל באורו של הקדוש ברוך הוא, אלא גם נפשו ורוחו שבקרבו, כך יעתה להם להיות, ככה מתאים לי, מתאים לי להיות כזה, להיות קלות אליו, לקדוש ברוך הוא בחשיקה וחפצה, לצאת. לצאת מן הרתיקן או הגוף לדווקא בו, זאת אומרת, הלב מרגיש שככה צריך להיות. אמנם אהבה ואירה באופן גלוי, הוא לא מרגיש את זה, אבל הוא מרגיש שמתאים לו לאהוב את הקדוש ברוך הוא, מתאים לו להיפרד מהגוף, מתאים לו להידבק בקדוש ברוך הוא. רק שבעל כוחם חיות אינה בתוך הגוף, זאת אומרת, הנשמה בעל כוחה חיה בתוך הגוף, וצורות בו כאלמנות חיות. לת, מחשבה, דליון תפיסה בכלל, הוא אומר, המציאות שלו, הוא אומר, הוא מבין שאין לו ברירה והוא צריך להישאר בגוף, כמו אלמנות חיות, שאלמנות חיות הכוונה על אלמנה שבעלה נעלם, אבל בעלה בחיים. לכן, להתחתן עם מישהו היא לא יכולה, מפני שבעלה עדיין חי. ולחיות עם בעלה היא גם כן לא יכולה, כי בעלה נעלם. אז היא כמו אלמנה חיה, כאילו היא נמצאת במצב, היא תקועה עם המצב שלה. היא צרורה במצב שלה, כאילו צרור שתופס אותה ואוחז אותה וקושר אותה. אומר, זה המציאות שאומר שהנשמות האלה, אומר שאותה התבוננות מולידה אצלו את הרגש, אומר שהוא צריך בעצם להתנתק מהגוף, להתחבר בקדוש ברוך הוא, אבל אין מה לעשות, היות והוא לא יכול לצאת מהגוף בעבודת השם שלו. לכן בעל כוחו הוא חי בתוך הגוף. ובתוך הגוף שהוא נמצא, הוא לא תופס את הקדוש ברוך הוא. אלא מה? כי אם רק כאשר תפיסה ולדבש בתורה מצוותיה, כמשל לחבק את המלך הנעל. זאת אומרת, הדרך היחידה שלו אומר, הוא לא יכול להתעתק מן הגוף, הוא צחור בגוף, הוא לא יכול לתפוס את הקדוש ברוך הוא, כי אין לו מחשבה, אין לו יכולת לתפוס את הקדוש ברוך הוא בשכלו במחשבתו, אלא רק כאשר הוא שומר תורה מצוות. ולכן המסקנה שלו, ההרגשה שלו, המשיכה שלו, מה צריך לעשות? היא לזאת יעתה להם. אומר לה, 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 לאותו אחד שמתבונן, מתאים לו, צריך לו, כך הוא צריך להיות, לחבקו בכל לב את הקדוש, ברוך הוא, את המלך, ונפש מאוד, איך הוא יחבק אותו? דני, קיום אתרי המצוות במעשה דיבור ומחשבה שהיא השגת וידיעת התורה כנל. הנה כשמעמיק בעניין זה אותו בינוני, שלמרות שההתבוננות אצלו יצרה רק את הרגש שבלב, שהוא מרגיש שכך צריך לעשות, והוא לא מרגיש אהבה ויראה, אלא מרגיש שצריך לשמור תורה מצוות. כאשר מעמיק בעניין זה בתעלומות תבונות ליבו ומוחו, ופי וליבו שווים, שבאמת, לא רק שיש לו את ההרגשה הזאת, אלא שמכן, כן, בפיו, כפי אשר נקבע בתבונת ליבו ומוחו, דיינו שבאמת, לא רק שהוא מרגיש כך צריך לעשות, אלא גם עושה את זה, להיות בתורת השם חפצו, ויגה ביומם ולילה בפיו, וכן הידיים ושאר איברים מקיימים מצוות, כפי מה שנגמר בתבונת ליבו ומוחו, הרי תבונה זו, ההרגשה הזאת, אמנם זו לא הרגשה של אהבה ויראה גלויים, אלא זו הרגשה שהוא צריך לעשות את זה, ואלה החיים האמיתיים. הרי תבונה זו מתלבשת במעשה דיבור ומחשבת התורה בצוותיה, להיות להם בחינת מוחים וחיות, וגדפין לפח לאלה, זאת אומרת, כאילו עסק בהם התחילו הולכים ממש עכשיו בהתגלות ליבו. בחסידות מוסבר, שאהבה ויראה, כמו כנפיים שמעלים את המצוות לפח הלילה, לעולמות עליונים, למדרגות הרבה יותר עמוקות. אז אומר, זה שהיהודי הזה הבינוני, למרות שאין לו את האהבה ויראה בהתגלות, אבל יש לו את מסקנת הלב, שהוא צריך ככה לעשות, ויש לו את ההרגשה הזאת. בעקבות ההרגשה הזאת, הרי הוא מוסר את עצמו לתורה המצוות, החיות הזאת, ההרגשה הזאת, התבונה הזאת, היא משמשת חיות
למחשבת דיבור ומעשה, לתורה ומצוות שהוא עוסק בהם, כאילו שזה אהבה ואירה ממש בהתגלות ליבו. בחפצה וחשיקה ותשוקה מוגשת בליבו נפשו עצמה לשם, פני רשפה של אהבתו שבליבו כנל. זה, לו היה המצב הזה, זה היה בעצם נקרא אהבה בהתגלות ליבו. אז למרות שאין לו אהבה בהתגלות ליבו, ויש לו את ההרגשה שכך צריך לעשות וכך מתאים לעשות, הרי זה נותן חיות למעשה, כאילו אהבה ואירה גלויים. מסביר אדמור זקן מה הסיבה? הוהיל ותבונה זו שבמוחו ותעלומות ליבו, המסקנה שבמוח שכך צריך לעשות, שכך צריך לאהוב וכך צריך לראה וכך צריך לדבק בקדוש ברוך, וההרגשה בלב שככה צריך להיות, היא זאת המביאתו לעסוק בהם. ולולא שהיה מתבונן בתבונה זו, לא היה עסק בהם כלל, אלא בצרכי גופו לבד. וגם אם הוא מתמיד בלימודו בטבעו, אף על פי כן אוהב את גופו יותר בטבעו. אז לכן אומר, התוצאה הזאת של ההתבוננות הזאת, למרות שבאמת לא יצרה לו אהבה ואירה, אבל יצרה לו את ההרגשה שזה מה שצריך לעשות, וככה צריך להתנהג, הם אלו שהובילו אותו בסופו של דבר למעשה בפועל, יוצא שהמעשה בעצם לא מנותק מרגש, המעשה לא מנותק מהתוכן הפנימי שלו. זה לא שהוא עושה מחשבת דיבור ומעשה ללא עבודה פנימית, אלא זה אדרבה, זה בא בעקבות העבודה הפנימית, אז לכן למרות שאין לו אהבה גלויה, הרי העבודה הפנימית הזאת היא משמשת חיות וכנפיים, כמו שמוסבר לגבי אהבה ואירה, ומעלה את תורה המצוות שלו לפח לאילה, יהי רצון שנזכה לבניין בית המקדש, לגאולה שלמה במהרה בימינו, אמן.